טוב, אז אנחנו עשינו היום קורס הנקה עם העניין המדהימה, ואני רוצה להגיד שאם היו לי קצת חששות ואמרתי, אני עניק, אני עניק, קודם כל בוודאות אני רוצה להתחיל להעניק. ברור. זה ממה שאני יוצאת מפה, ועם הידע, וואו, אני כאילו... אני אוסיף? מוקסמת. שגם אני נהניתי, למדתי פה הרבה. למדנו הרבה. למדתי לעודד, למדתי שמה להגיד גם בחדר הלידה, שהיא במצבי לחץ, כי את טרולולולו שם. לא, לא, זה כל כך חשוב, ואני ממליצה גם שגם הבעל יהיה. וואי, לפחות, לפחות חצי מהקורס הזה, כי זה כל כך חשוב. לא, זה חשוב, זה לדעת באמת לעשות את הדברים הנכונים. זה יהיה אחרי הלידה לפעמים תהיה בלחץ, ואני זה שהקשבתי. המוח, כשהמוח שלנו נמס, יש פה מוח. ואני רוצה להגיד שהרבה פעמים רואים סרטונים באינטרנט, איך מחזיקים תינוק ואיך... שוק טוטלי מה שלמדנו פה. זה לא ככה. צריך לעבור קורס הנקה, חד משמעית. אי אפשר להעניק, אני לא יודעת, אי אפשר בלי זה. אני באמת, אני חושבת שחובה אפילו טיפה להבין, טיפה איזושהי בסיס, צריך את הבסיס. אי אפשר פשוט להעניק בלי להיפגש איתך. כן, חובה. חד משמעית. ויש לנו בשביל זה את נמנה מאיתנו. הוא עוזר לנו להבין איך להעניק. נמנה ואת אמא שלו. נכון. אז חד משמעית, למדנו המון. אנחנו ממליצים בחום. חמודים. תזמינו אותה אליכם הביתה. אי אפשר בלי. חובה. באמת. יש. איזה כיף. ואני מחכה כבר להעניק. עשית לי ממש חשק. עוד פעם, ממש מגיעה. ממש עשית לי חשק. גם לחמותך ואימא שלך עשיתי חשק. אין בכלל, יש לנו חשק. מהמחה בבוקר שיבלם. היו פה כל הקבוצה. זה חמתי, אימא שלי, בעלי, כולנו... פה כולם אני כאילו. קבוצה, ביי. זה ממש כאילו, זה ממש אפשר לעשות את זה כחוויה. כאילו חוויה כזה. נכון. ממש. מדהים, מדהים. תעשו את זה, תעשו לעצמכם טובה.